דימה. לפי אומר יבנה, מה למדתי אתמול? שהשבוכים אוהב את הבריא כל רגע ורגע, בור אלוקים, בור זה יש מים, יש מים. כאילו שמבין שזה יש מים, אז מה למובן שזה חי להתחדש כל רגע ורגע, כפי שאל תראה מסביר את זה, משאר יחד ממונה. לפי אומר יובן, שאומר משאבות ברשת משפיע על כל השונו, לא מו, שמשסחירס, ודאי שדבור הוא יסוד, הוא יצא שם, בכל השונו, זה היסוד לכל דבר. שאולים יסוד לא יצא לסס, גם אסס סיקוי החמרי, קייל זה לקוס, נדמה לו שבחין את סדרי התאווי, גם כל שם דבר, שאין את זה אפשרי. אבל כשזה מעל בזכרינו, זה הידיע שאולים שם, ואנחנו נצא ושמועים, שלמית יש לו דבר, האם מציע שאולים בכלל? נכון, גן עולם. יש, אמן שיש מציע סיקי, ואין רכים, יואל. כל המציע שאולים, רק בגלל שהקדוש ברוך הוא אומר שיהיה, דוחם ויואל. כך גם שאר הסולים המורסים, שמשקית שבריך יסתק לברס, בור אלמה, זבור חיסטק לבטוירה, בסור הממורה, סיבור הסוילם. אז בעצם כל מציע סוילם רק הדבר הווי, הטוירה, שום נמצא מסור הממורס, חיסטק לבראי סיבור אלמה. אדם מבין את זה, אז הנוח הזה שכל קים מציע סוילם רק עד הסור הממורס שבטוירה, מביא לדעת של תוכן שמציע סוילם מפריע לקים המציץ. לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? כי שבטוירה זה עצמו הקוסם, אני חווה על הגחו. וכל תריאג מיצי, זה לא יכול להיות שזה יפריע. אותו דבר הווי שמהב את הבריע, עם כל מה שיש בו, כולל כל המניעים שביקובים, אותו דבר הווי, הכל תואר, מה כתוב בתואר, לשמור תריאג מיצי, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות שיסתיר. כשעוד הוא מגיע למסכונה שמציע סוילם היא תוירה, אז מה מציע סוילם? תוירה. וגם ללכת לברחוב, יוסי בר סוכוב, משלמן ממול הרזל, פרק טילם, פרק מישנה, פרק טניה. צריך כל הזמן ללמוד. גם הולך ברחוב, היום נוסעים ברכב, צריך להדליק דיסקים וכל מיני כאלה משמיעים כל, לשמוע דבר תוירה, לשמוע חדשות וכל מיני שטוסים ועבולים, מה קורה פה, מה קורה שם, וכל הדברי הבל שמדברים שם, ויותר מהבל, יש שם גם דברי מינס ואפיקורסס, ליצונס מדיון שבקדושה, וכולו וכולו, כמו שכל אחד יודע, אז צריך ללמוד תוירה, אפשר המון המון ללמוד בדרך, המון המון, יש אנשים שהולכים לעבודה, עושים כל יום, שעה. אפשר להיות פשוט למדן מהנסיעות האלה. אדם יש לו שכל, מנצל את זה. יש ברוך השם היום כל מיני דברים, נשמוע, יש ניגלה, יש חסידס, סיפור הצדיקים. בקיצר, דיברנו בזה כבר הרבה פעמים, צריך לעשות את זה. היה פה יהודי בנחלה, שהוא עובד באיזה עיר רחוק מכאן, הוא נסע כל יום באוטובוס, לא יודע רכב, באוטובוס, שעה, שעה ורבע נסיעה כל יום, פעמיים, בוקר מר. עושים חסטוירה, משקה, מה אתה עושה בדרך כל יום? כלום, אין לו משהו מיוחד, פעם הוא נרדם, פעם זה, משלים את התפילה, וגונש. אמרתי לו, בוא נעשה תוכנית. כך, יודעים בראש טוב, כך ספר, את הספר הזה אתה הולך ללמוד בדרך, הולך מחזור, אתה מסיים אותו עד, דיברנו יודע איזה זמן, יהודי רציני, הוא כך ללמוד רציני, עושה את זה, ואחר כמה חדשים, הוא עובר את הספר, ספר של חסידס. רק הלאה, בקיצר, אפשר המון המון לעשות, אדם צריך רק לתכנן מה אני עושה. אדם אין לו... יש אוזניות אלחוטיות, זה לא בולט, באוטובוס, ואפשר לשמוע שיעורים שלמים, ואף אחד לא רואה, זה אלחוטי. נכון, זה אפשר. ואם כן רואה, אז מה?
אני לא יודע, ברחוב, אני לא שם הולכים עם הרדיו, ברחוב, עם אוזניות, לא מתביישים בכלל, שומעים שם כל השטויות והבלים. מה יש להתבייש? גם אם כן שומעים, אבל יש בלי חוט, נכון? יש גם בלי חוט. בקיצר, אין תירוצים היום. כמו שכתוב בגמרא, הלל מחי וניעם, דברו זה מחי שמחי ושירם. בקיצר, אני אומר, ביום השום, אין תירוצים, אין תירוצים. האדם ישאל אותו, יום הדין, מה עשיתי כל יום של שעתיים בנסיעה? אז מה עשיתי? נסעתי לעבודה. מה זה נסעתי לעבודה? אבל יש לי נצא לזה, זה בטוח. אין תירוצים, אין תירוצים. גם בשיחות של הוי עכשיו במיין האישי, הוא שם על ה... שואל, יש אחד מהשיחות רב מודע בשום, חיימר ביטל טויר, הוא חמור מאוד מאוד, רב מדגיש את זה שיש ברקשה, הוא חמור מאוד מאוד. גם רואים בטניה, את רב חוזר את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז מה זה ביטל טויר? ביטל טויר, זה לא רק ניסור של שעות מודע בדבורים בטייר. זה פשוט. הוא תמשיך את הנסקינה. גם האדם עושה משהו, אבל יכול באותו זמן לעשות גם לשמוע את דברי תורה, ללמוד, לחשוב, לביטל תורה. הרב אומר שאדם שלא עם הדבורים קלים, יהיו חזרים הדבורים יותר עמוקים, גם זה ביטל תורה, זה ביטל תורה באיכות. אז ודאי שזה ביטל תורה. ואדם הולך ברחוב, הוא חושב שטיות, במקום לך שדו, לא הדבורים אסורים, רק סתם, דבורים בעלמא. זה ביטל תורה. אתה הולך לבית כנסת בבוקר, קח לחמש דקות, אתה יכול בדרך לחזור פרק תניא. אתה יכול לחשוב, פרק משנה, יש מה לחשוב. צריך לתכנן, לא להשאיר את זה ככה, בלי, אין לו משהו מסוים שצריך לעשות, זה לא יעשה. הזמן עובר ולא יעשה כלום. גם צריך להיות לו סדר מסודר, מה אני עושה בדרך לעבודה, מה אני עושה בדרך לבית כנסת, מה אני עושה פה, מה אני עושה שם. או למישהו משפחה, או מישהו במשפחה שלי, שהוא חוזר לך במשנה בעל פה, אצל כל דבר, כמה לקייך מכאן, מישהו שואל אותו, כמה לקייך ללכת מכאן, את שום? זה לקייך לערך שלוש פרוקים משנה, כמה לקייך לשום? זה חמש פרוקים משנה, כך היא מודד את הזמן, כמה צריך ללכת, במשנה הוא מודד את זה, כל אחד יוכל לעשות, צריך להשקיע קצת וזהו. הבעיה היא אדם חי באוויר, האוויר לוקח אותו. וריח נוסס ארבע. אדם צריך לתכנן כל דבר, מה אני עושה, מה אני הולך לעשות. זה מה שרב אומר כאן, זה השיח הראשונה בלכית השיחס. כשאודם מגיע למסכונה, שמציע ישראל מתוירה גם בלכת וברחוף. וגם ביוסי בסוקו. אם ישנם מאמר הזל, פרק תילן, פרק משנה, פרק תניה, בכל פילה טויבה שנעס על יודוי, והם הכלי ישראל מקו וחוץ. זה עוד נקודה, משהו ישר עצמו, מוכי ישראל, הרמב״ם הידוע. כלומר, אחרוסוי, יתמקיסי במשמוס הפנימי של דרי שדבור הלכים ושמע המסורת, מביא על ידי כך שהדור משפיע ביחד, וכל שמע ויורת וכל צבוע. אדם מזבוינה ברי שבו הולכים, אז יהיה גם בשמיים, כל צבעות, הכל ישתנה. כל דבר קטן, יש לה השפעה, אנחנו לא חושבים. מישהו מצלם אותו, בדרך להולך לעבודה, מה הוא עושה, מה הוא חושב, כלומר, אין כדי מכשיר, בינתיים אין כדי מכשירים היום, אבל מישהו, הכי חומר, משדרים את זה, בכל האתרים, באינפו, ב-COL, כבר יש כל הדברים האלה, אני לא מכיר כל האתרים האלה, אבל משדרים את זה, אדם הוא קובר את עצמו בבושה. כל שם כל השטויות והבלים, אדם צריך לדעת, כל מחשבה שאדם עושה, מאחרי יש כל לא ידם כאילו רכב תחיס, הוא משן הכל בסדר שטוב שלו, בכל מחשבה קטנה, שאדם חושב. דיבור ומייסה.
אוקיי, דלת. כמו נעשה פסגם שעות בראשית משפיע מנגע לכל השונו, ביחד לכל עניונים, הם רוחנים הם גשמיים. הידיעה והקורא, שבלו ילמה ועד ברוך הנצא בשמועד, מגעת לא רק בווידי רוחניס, גם סייל, הסורס, הדייגת בקשר מיון גשמיים. כי מה שאומר בתניה, שהדייגת החזור, נבוא נחי עם זוי, נבוא מחם שיקחה, שאף ובוא מיד הקודש ברוך. להגיע לסוף קודם שידר לכם, כמו שמצאים פה, אמרת, מאדם, ידע יש הכל מהשמיים, אז לא יהיה דייגס. ורם, כשיסקר אודם תומי, שחק לבום יד הקודש ברוך, כל אייסי בכל רגע, לא ידעת, שכאן יודע, שמאיתו לתייצה הרוח, כי אם טויף, כשהכל הזה תקווה בנפשוי, ירא גם בעין הבוסר, עשה טויף ובטויף הנראה לנו. מה הפירוש? אדם יש חובות, הוא רץ לבנק, הוא רץ לגמח לגמח, הוא יודע שמה קודש ברוך הוא, למה לא ידאג? למה לא ידאג? הוא יודע שזה בא מהקודש ברוך הוא, אבל זה לחץ. פרקטית. כמה נגיד דבר. המשפטים אני יכול, אבל... כן, אז כמה דברים. א', הרבה פעמים, החוגס, אדם אשם בזה בעצמו, הרבה פעמים. חיים יותר מדי הוא חי להחליף את המטבח לא לכסף, הוא חי עם זה, הוא חי עם זה, ובאמת הוא לא חייב. יש כמו שרש מראה במרס שם במים רבים בהתחלה. תורך עמך מריבם ודעתם קצורו. לא מצאו לך מריבם בגלל שדעתם קצורו. אני מחפש יותר מדי דברים. בואו מסתפו במיית, לא הולך חובו. אני לא אומר שכל פעם זה ככה, אבל הרבה פעמים, אדם גורם לעצמו את החובות. בואו מסתפו במיית, לא הולך חובו. זה דבר ראשון, זה המון המון פעמים ככה. לצערי אני ורח. אדם מכניס לעצמו את החובות בגלל... הקינה והטב והכובד, פעם זה הוא, פעם זה האישה, הבבוסטה, והוא ניגר אחריו, כמו יהודה מריש נחל חבא, ואז הסופל מזה עד היום הזה, אז זה אדם שם בזה, זה דבר ראשון, אז קודם כל לעצר את זה לפני שיש חובות, שלא יהיה חובות. אני לא אומר כלל, אבל הרבה פעמים אדם בעצמו שם בזה. חוץ מזה החלק הטכני, שאנשים צריכים לדעת איך לנהל כסף, זה לא שייך לשיעור, אבל יש אנשים שלא יודעים, לא יודעים איך לנהל את הכספים. זה צריך ללמוד, יש היום כל מיני קורסים על זה, איך לנהל את הכסף. זה עוד עניין. אז אדם צריך לזוהר שלא יהיה ככה. זה הדבר הראשון. הדבר שני היא, שאם אדם באמת, באמת נופל לחובות, בלי אשמותו. אתה רוצה לדעת שיש קודש ברוך הוא. יש שלושה שיתפים באודם, יש לילדים, כל פעם לחיות עם זה, יש עוד שותף, קודש ברוך הוא ידאג. גם יש לבית תוכן, ולבית תוכן צריך לעבוד, זה לא בא מעצמו, זה עבודה לא פשוטה, לא פשוטה. צריך לעבוד על זה, יש לבית תוכן, אז יש סעתי, תשמע, אירועים, דבורים נפלואים, פה נכנס כסף, שום נכנס, בלי לחשוב. יש לי הרבה סיפורים לספר על דברים כאלה. שיש עזרה מן השמיים למעלה מדרך הטבע. יש סיפור, יש ספר דרך החיים, זה סיפור עם דבר חיים, סנדר, זה כותב הגבה שלו, הולה גבה, בפועל. יהודי תמים כזה, לא יודע, כתיבה שלו, גם שאפשר לסמוך על הסיפורים שלו. יהודים כתב בתמימות כזה. כתב שפעם אני בכלל סיפר שהמסמך מוישה, מתי שהוא צעיר, אז הוא התחתן, והשוור שלו החליק אותו. נתן לו כל צירוחיו, כמו שפעם הסדר, עכשיו הוא לומד, בלי דייגל, בלי כלום. אחר כך השוור שלו נפטר. והוא נשאר בלי מי שאני מי שאינה. הוא מאוד מודאג, מה יהיה עכשיו? לפנוסה, אין לפנוסה, זהו. מה יעשה? אז הוא חושב, אם הוא יעשה את הלופים רובל, יכול להיות משהו הכסף שם,
הוא נותן לי לאיזה גביר, לאיזה מישהו, סויכר, שיעשה ביזנס, ייתן לו אחוזים, מה יהיה לפרוסה, אבל אין לו, מה? מה ככה הוא חושב? בקיצר, ככה הוא חושב, עוד הוא נרדם, אדם צמא עושים את החולם, ואז הוא חולם, שיש שם סיפור, הרי קודש בלה, וכל זה לא בכל מה, שאומר, ואם יש לאדם מסייר את רוב כסף, לא צריך להגיע לקדוש ברוך הוא, אתה צריך לנשום, אתה צריך לזוז את כל העיבים שלך, אתה צריך להגיע לקדוש ברוך הוא כל הרגע ורגע, בלי הסייר את רוב. אז כמו שהוא יוכל לעזור, עוזר לך בזה, הוא יוכל לעזור לך בלי הסייר את רוב. אז הוא נתעורר, והוא נרגע, הוא אומר, נכון? אם הוא יוכל לסייר את רוב. אבל כבר זה מזמין כבר. יש הרבה דרוכם למוקם, הבעיה היא שאדם דואג לעצמי יותר מדי ולא סומך. הוא חושב שבוע מאחר, אחד מהדברים שלומדים מהקרונה, שאני חושב שהארגון שם לומדים לקח, שאתה לא שואל את המצב, אתה לא בבית, כולם חושבים שאנחנו שולטים על כל דבר, ופתאום רואים שלא שולטים. יש דברים שלא בשליטתך, ודברים שלא ירואי אותו, גם בבנים של, יש פה דבר של המילה, הוא שולט על הכל. אתה כולם הגיעו, עכשיו יש, אנחנו נתגבר על הקורונה, יהיה החיסונים, עכשיו כבר אומרים, גם החיסונים כבר מאוד מפוקפק כבר באמריקה, כבר לא נותנים, יש לנו מלחמה מאוד גדולה, גם באוסטרליה, בעוד מקומות נגד החיסון השלישי, יש המון הוכחות כבר שהחיסונים מזיקים יותר ממה שעוזרים, אנשים מתים מחיסונים יותר, אני דיברתי עם מישהו מומחה בזה, הוא מתעסק עם זה כל היום, כבר חדשים, הוא אמר לי שאומנם החיסונים אולי פחות מתים בקורונה, אבל מתים מחלות אחרות, זאת אומרת יש לי שתי שכנים לא חיסונים, מחר בבוקר לא כמו. בקיצר, יש סיפורים בלי סוף, אני לא שייך לכאן עכשיו, מה שהייתי להגיד, שלאט לאט לומדים שאנחנו לא משתלטים על המצב, אנחנו נשלוט, אנחנו נלחום, אנחנו לא שולטים כלום, תשבור לכם מנהלת עולם, אדם לא שולט על שום דבר. זה דרך אגב מים מרמיס, גם שלא לומדים מהקרונה. אבל ככה זה כל החיים. אדם לא יצא לשלוט, הוא לא יצא לי את המנדומר, ואני. אדם יש לו בתוך נשק שבור לכם מנהלת עולם, אבל פתאום גם החוביות לאט לאט מסתדלים, יש שאת את השמוע לי. אני לא יודע איך, זה לא בדרך הטבע. אבל תשבור בתוך. אנחנו לא שולטים על המצב, כל הבעיה היא אדם מרגיש, אני שולט. אתה לא שולט, אז בוכי שולט. היום הרבה אנשים התחילו להכיר את זה, לא שולטים על המצב, אנחנו לא שולטים. אם יש וולקנו, אתה לא יכול לעשות כלום, אם יש טורנדו, אתה לא יכול לעשות כלום, ומיליון דברים מה שקורים היום בעולם, הצופות ורעידת אדמה, מה שקורה בעולם, שם משמור מה שהולך, לא שולטים, זהו. כל החכמים וכל הנבונים, אף אחד לא יודע להסביר, לא יודעים לשלוט על זה, אין שליטה. וחי עם הפרטים של אדם, אותו דבר, אדם חי עם הרגישה, אני שולט על המצב, וזה הבעיה, אדם שולט, אני לא שולט, אני שבוכי שולט, עוד, שאתה תשמע, פתאום בואו, פתאום שם, זה דברים לא פשוטים, זה כבר שנראה על השטח. אף אחד לא שולט על המצב, אין שליטה. אז בואו חשבולת. אוקיי, עוד עוס ה. מיני גסרול הוא שמשבת בריא שסמוך למצווס. עליס לטויל לכל השונו. לא יודע אם זה מיני בכל העם, בחמת ככה מיני שבת בריא שס. אולי יש מיני כזה גם שער מקומות. יש כזה מנהג בעולם. לא יודע, אני שמעתי פעם השנה בחמת פה את המיני כזה. אומר מיני גסרול. אולי יש בעוד מקומות. מיני גסרול היא שבשבת בריא שסמוך למצווס. אז המצווס... שטריימל, יש סיבה, אוסן? יש, הרב אומר פעם את זה, הסבר על זה גם כאן. עלי ילד טוי לכל השון. עניין שבלי ילד טוי לי, ששומע הרב, עוד שיר מלם אחד מול, זה משהו מאוד מעניין, מה שאומר כאן, שבשעס עלי ילד טוי לי, נשא לו אודום גם בתחתים שניים ושלישים, אלא מיילה מזה. פרש הדובר, שזוי סי עליה גם בנפש, זה לא סתם בגש מייסוי, זה עליה בנפש, ברוח, נשום, מלכה יחידה, עד יזכר שרס עצם הנשומה. עצמסי סוברכי, אם הקודש בורך תביאו בבצמי.
אומר לי גלח, מה זה עלייה לתורה? מכתב שאין עצמו סיין סוף. זה גם טעם הדור, שלמרות שבלי מתורה שבר פי עין ורח שלא מבין מסנת, אבל עלייה לתורה, מורה גם המורץ, דור יהודי מה קומן. שאף אם כאן למט עין המייבן, אבל בלי הסנפש, רוח הנשום, חי יחיד, אלא מיילה, היא מיילה. אבל הנשום גם כאן אוהלה, חי יחיד. שום מבין. מה לי קשור אל אוף, הוא עשה את הברוכה. הפסוק בדין נמשך אז למטה, מיקרו, תורי שמקסה, קורי ממשיך. כי אם שאוהל עם קושי בתורה, מה מרקיד שמכתק למראה, הסיבור, התורה נקרא זה. נפטרו אז, נכנסו אז, אם אילה, אל יהיה לתורה, גם בגשמי אז, או ש... כמו שמאוד מאוד מעניין פה, שאומר. שם שדוב לי ביחס להליץ לתורה ממשל בשייני וחמישי, שעסכו לו לקחת משל בברשיס, לכן גם ביחס ללימד התורה, יש נאפשור את משל בברשיס, לכל היחד להזדרס, לקבל על עצמם, תויסס בלימד התורה, הניגדס ותורה החסידס. כל אומר, נויסס ולקבי עשיתם נסוף עם התורה, שכל היחד תיבל על עצמם, במשך חודש תשרה. קבל משל בברשיס, עצמם תויסס כביס. איך אפשר להוסיף? זה שכבר קיבל, שכבר בראש זה לא פעם יקבל. לא, לא מספיק, מקבל מאוד. אני אומר שהלוואי שקבל בראש, שמה שקיבל בתשע יקיימו. אבל הרב דורש פה, הרב דורש פה, עוד, קיבלת? אז מה הפשט בזה? מה? אז מה הפשט בזה באמת? מה צריך פשט? להוסיף עוד. יש הגדרה בלכס תמל תוירה, באדם עובד, ומילא שעות אחרות הוא פטור מלימוד התוירה. זה איך פה מודדים הויסופה, הויסופה פירוש שלא חייב על פי שכון אורך. כן, אז ככה, קודם כל יש הויסופה באיכות, וכמות יש לכף על עצמם, יש באיכות? עושה עוד דבר, יש שיחה מהרבה, הילר מחי ונדיאן. מדוי למחאי מעניין, שם הגמורה. מורה שחוך, הרב שואל את השאלה, מורה שחוך, יש לו זמן, הוא חייב, אין לו זמן להיות פתור, מה שאני למחאי מעניין? אז התשובה, הרב מבין שאני מודפס, בלי כדי זיכס. התשובה היא שאין לו זמן, אבל אם הוא יעשה מעמד, הוא ימצא זמן. וזה הילה למחאי מעניין. הילה לא יהיה חייב לשבת על הגג שם, לשכב על הגג, 3 מטר, 3 אמס, שלג, ולשלם חצי הפרנסה שלו, חצי טרפי כסף, שהורביח שם, חצי מהפרנסה שלו, אוני ואביון, אוני ואביון, חצי מהפרנסה שלו, ותם שומר הפסח. ועוד לא יהיה לו כסף, הוא נשאר על הגב שם, ונופל על שלג 3 מטר, ועד כדי כך שחום אומרים שכדאי לחלול את השבס. הוא נכנס למצב של פיקח נפש. וזה אומר הגמרא, שזה מחייב כל יהודי. איך אני יכול לשאול את עצמם, כאילו? אבל מה עם זה? בסדר? לא ידבר שמך מציר נפש. לא ידבר שמך שתן חצי הפרנסה שלך. אפשר לעשות מאמץ. אומנם הוא פטור, אבל אם יעשה מאמץ, הוא ימצא את הזמן, עוד זמן, וגם באיכות. מה שדבר נקודם, כן? אדם הולך לעבודה. לכל אני יכול לחשוב, מה זה? יש לי כף מחכך שעות שלוקח לי את עבודה, כולל הדרך, עוד שעתיים, מה זה כולל הדרך עוד שעתיים? אבל בדרך, אתה יכול ללמוד. וגם בעבוד עצמו, גם בעבוד עצמו, אדם יום לחשוב דברי תועלת, לא כל דבר. לא יהיה חשבון, לא יחשב לחשוב דברי תועלת, כי עוד לא יעשה חשבון בדויה, כבר הוא מועל בעבודה שלו. אבל אדם שעובד עם הידיים, לא חשוב דברי תועלת. יש לעשות מאמץ, יש דברים של... אם אדם באמת מגיע אלוהי, עוד אפשר, אפשר להכניס המון המון דברים. כלומר, נויס אל כביס איתן נויס, שכל אחד קיבל על עצמו. אז אני רואה בדי פושט, ובתי שכל אחד קיבל על עצמו סוף הבטוח, מה זה שאלה? זה פושט. אני לא כל כך בטוח, נעשה סקר, נלך לבית כנסת, ולשום כל אחד לשאול אותו, משאל, איך קוראים לזה, יש שם לזה, מי עושה, מי הקיבל על עצמו סוף בלימד התורה, אני לא כך בטוח שזה ככה, אבל ככה הרבה אומר, כל אחד קיבל על עצמו, זה בטוח, שהוא מציע שגם בים משאבות בראי שתקבלו, ומה יקבלו? הם בניגלה והם בחסידס, שתי שיעורים.
פוקדו משהו מאוד חשוב, זה אומר, זה אומר, חסיד את זה, איך אפשר להוסיף? איך אפשר להוסיף, אחרי שכבר יש, בקושי מצליחים... אז אני אומר לך איך אפשר להוסיף. אפשר להוסיף באיכות, יותר להשקיע, וגם בכמות, האדם יוכל למצוא זמן. אם יחפש, יש לו פה, פה חמש דקות, שום חמש דקות, אדם הולך למקור, אתם מחכים שם ליד הקופה לשלם, מה הוא עושה? אדם הולך לדואר, להכניס שם מכתב או משהו, מה הוא עושה? הוא חולם. השאלה אחרי פרק משנה, אדם שלימד בלטוריה, שעזור המים, יש מה לעשות. אדם יעשה חשמל נפש אמיתי, הוא יראה שכל יום הולכים לאיבוד המון המון זמן, המון זמן. פה חמש דקות, שום חמש דקות. המון דברים לעשות. תוך כדי. אם זה נוגע, מוצאים זמן. הבעיה היא שלא נוגע. או זה אומר שאין זמן. אני לא נכון? יש זמן. מה? לימד אקסידס, פוקו דומה שמאוד חשוב גם כאן, זה הוכליח לו גם חלק מפרשת השוע, לתורל בכיתה תואר. פה הרי בעדיין לא דורש לימד כל התואר כזה תואר, אבל פה אומר חלק. משהו, זה שיח המוגע. עכשיו הרי בו דורש כל כיתה תואר וכל התואר לא יודע. אני סיפרתי כבר הרבה מלפני כאן, לא בהר בזמן, חיים פרו סיפר לי, הוא הגיע לחב"ד בחופים נגד, הוא לא בא מבית חב"די בכלל. פה זה רבי דיבר הרבה על דורש, תוריד. אז הוא כתב הרבה שהוא לא יודע יחסית, לא שייך לזה, תוריד, לא בעניינים, הוא לא זר וחדש. רבי כותב, רבי כותב לו, נו, עושים, לא לימד שיר השירים. רבי ביטל את שיר השירים. אז תוריד להגיד יותר פשוט שהוא עליו, לא ביטל לו. תא על עצמו, הגיע אדם חדש, לא מכיר חסידס. רבי לא יצא לבטל לו. זה המון חומר, המון. והתוריד הוא עיר זה בחסד, אבל כי זה תוריד, יש, לא כל פעם, אבל יש שבועות, יש המון, המון, המון חומר, המון. אז פה הרב הוא בחסד עדיין, הוא רק דורש פה חלק. אבל בשיחות אחרות הרב הוא דורש לעבור כל הפרשה. גיטו שם זבוש כולך את הקבל על עצמם לעצמם ברחוב תרמיתי, ושואל ששמו סוי, כמובן בשל דרשיס, בכוי יכול עושה את פה כדומה שמות חשוב, שזה שאדם מקבל נותן כוח, הקבול למשל בדברייסיס בכויכו וסאי בביצי הדובר ופויאל במשך השונה. תמשיכו למתרחי יסייר, ודאי זה תשת במוגש. זאת אומרת שאם האדם לא מקבל, אז אם היא באמצע שנה לא יצא לקבל, היא קושה לה. אבל אם יעשה זה, יש שם בדברייסיס, יהיה יותר קל לה. וזה יעזור לגם בגש מייס. דיברי במאמס קיצורים, תמצת אומר היא, כל אחד קבל עצמי שיר, נויסב לכל יום, לכל יום. הם לימד הנגלה, והם לימד החסידס. זהו. אוקיי. אז פה נסיים. עכשיו, בשבוע הבא בית שמנחני, למד, כנראה,